אני אודליה סויסה. אתכם, אם לא כולכם מכירים אותי, מאיפה? מאח הגדול, קל. חוץ מזה שהגעתי לגמר, שזה המון בזכותכם, אני גם אימא לארבעה ילדים. אני נמצאת המון זמן במטבח. המוטו שלי הוא בישול ביתי פשוט וטעים. אז תבואו ותשמרו את זה פשוט, כן? אין את צרימון, גם פרחה גפני. היידה! אני הולכת להכין שניצל, ממולה בפירה ונקניקיה. מה טעימה? אמא, בואו, זה החזה אוף, שזה השניצל, הנקניקיית הסאדו שלי, את התבלינים שאני לא מוותרת עליהם, יש לנו פירורי לחם, את הביצה, וכמובן הפירה שכבר מתבשל לו פה על הגז. אז בואו נתחיל, חבל על הזמן. לוקחת את החזה אוף. את השקית אני משתמשת בה כדי לדפוק את השניצל שלי קצת. כדי שהוא יהיה דק ושהוא יתבשל טוב בתיגון, כי אם הוא יהיה עבה, חבל, הבפנים של השניצל הוא יהיה לא מבושל. בינתיים אני מתגנת את הנקניקיית הסאדו שלי, שהיא ללא חומרים משמרים והיא מתאימה לילדים. לוקחת את הפירה שלי, איך אפשר לראות אם פירה מבושל? נותנים דקירות קטנות בתפוח אדמה. השארתי קצת מים, אני שמה פלפל לבן, מלח. איזה פירה, יאללה. אני שמה שמן, כוסברה יבשה קצוצה. סוחטת לתוך הפירה, כן, כן, אתם רואים נכון ושומעים נכון, לימון. אנשים, כשאני מארחת ואז אני מכינה פירה, אז טועמים את הלימון. אז אומרים לי, מה קשור שמת לימון? לימון מוסיף המון, ואיך זה עלה לי? אני אוהבת לנסות דברים, אני אוהבת להוסיף, באמת. אני לוקחת מהפירה ומתחילה למרוח שכבה דקה. לוקחת את הנקניקייה החמודה שלי, שמריחה טוב ונראה טוב, ומניחה אותה פה, ממש בהתחלה. אני נעזרת עם הנייר אפייה ומתחילה לגלגל. תסתכלו שלא נשאר לכם פה חתיכת בשר, כי אם יישאר לכם בשר ואתם תמשיכו לגלגל, יהיה לכם שכבה עבה וזה לא יתבשל לכם בתיגון, אז חבל. עכשיו, ברגע שסיימתי סיבוב שלם, אני חותכת. אנחנו קונים פירורי לחם שהם רגילים. אין בהם טיבול, אין בהם כלום. אני אוהבת לשדרג אותו בבית. מה אני עושה? פפריקה מעושנת, אני שמה פלפל שחור גרוס, תבלין לפרגיות, צעד תבלינה לאש, פלפל לבן, כוסברה, יבשה קצוצה לקישוט, ואני מערבבת הכל. שמה סוכר במקום מלח, כי אתה מסטולתה. היא מערבבת, כמה מערבבת, איך היא מערבבת. עוטפת אותו בביצה, איזה חתיך הוא. שמתי שמן, אם אין שמן במטבח, אם לא מחסלים לפחות בקבוק, אני מעכשיו אומרת לכם, האוכל לא טעים, אל תטעמו. כשאתם הולכים להתארח ואתם תסתכלו קודם כל לבקבוקי שמן כמה יש בפח. לפי זה תדעו האם האוכל טעים או לא טעים. ננקה קצת. אני את האמת מפחדת מחיידקים, אז אני משתמשת במטלית אנטי-בקטריאלית. ולמחבת. בינתיים אני מכינה את הסלט הירוק. זה סלט שלא בהכרח ילדים אולי יאהבו. אז תעשו להם אתם איזה סלט שאתם רוצים. מה שהם אוהבים. נכון, לא בא לנו מלחמות איתם. אמא, איך, אני לא אוהב, אני לא אוהב. יאללה. תעשו מה שהם אוהבים מלכתחילה ותחסכו לכם את הטרוניות האלה, טרוניות. ואני מוסיפה חמוציות לסלט הירוק. מלח, פלפל לבן, פלפל שחור גרוס. וואו,
וואו, וואו, לריח. טנטננם, נננננננננם, טנננננם. היידה, תראו את הפירה פה, תראו. וואו, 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 לא לתת עכשיו איזה ביס ככה. אבי, המנה שלך מוכנה, אתה בא לאכול איתי? ערוץ האוכל. ובשר מפורק, שזה בשר עם ירקות שורש, וזה המתכון הזה. עם זה מתחילים? הכל בבצק טירס, מגולגל, אוכל רחוב, שחבל לך על הזמן. אני קוצץ בצל, תראה איך הכנתי לך אותם כמו חיילים. תסתכל על זה, יופי. זה אתה הכנת מלפני? כן, כן. איך הכל מתחיל בשמן? הכל מתחיל בשמן ונגמר בשמן. אתה מתחיל בצל, אתה עובר שום, סלרי, גזרים צבעוניים, את הגזרים אתה יכול להכניס ביחד עם הסלרי. יפה לך. אוקיי? אבל קודם כל בצל לתת לו יותר זמן. יפה. הבנתי אותך. אתה נהדר. אני בינתיים ממלא את כל הקיריים שלנו. תראה איזה יופי. שם פה פלפל, ושם כאן פלפל, ופלפל חריף בשביל הטעם. אני יכול להוסיף כבר שום. סלרי. גזר. איזה צבע. עוד גזר. ועוד גזר. אוקיי, מלח פלפל. אל הירקות. איזה עבודה משולבת. טוב, אני הולך להביא את הבשר שלי מהמקרר. בטח, בטח, אני פה. נהדר. על כמה רצית אותו? 180. שים את זה כאן, תזהירות, זה חם. אני מרגיש, זה כמעט מוכן. נהדר, נהדר, נהדר. אופה. נראה טוב. בבקשה. אוקיי, אתה יכול להוציא בעזרת המלקחיים את הסדו, ואנחנו נתחיל לנקות אותם בזהירות, ואת כל החוטים אנחנו... יפה. נזיז לצד, אוקיי? יפה, רעיון יפה. יופי, נהדר, נהדר. שלא יהיה לי חם, אני אשים קצת כפפות. הירקות אנחנו הולכים להשתמש בהם? בטח. מה נעשה איתם? אנחנו הולכים אחרי זה להוסיף את זה לחוטים. ותראה איך אנחנו יוצרים חוטים. אנחנו לוקחים את הבשר, מאוד מאוד חם, ופשוט מפוררים אותו, תראה. מפוררים, עכשיו אנחנו מניחים כל הבשר כאן, ואנחנו מפרידים גם שומן. אנחנו לא רוצים, רוצים לנווט את השומן. אז יש לי כאן חוטים. רואה? ממש את כל הסיבי בשר בצורה כזו. מאוד יפה אתה עושה את זה. תסתכל, אתה רואה? בצורה כזו. דיר, אז ניקינו את כל העצמות. את העצמות אנחנו לא צריכים. לא צריכים. עצמות, שומן, גידים. שומן, גידים, אנחנו לא צריכים. יפה. יפה, ומה ש... נשאר סיבים מפורקים. בדיוק. מה שנשאר לנו זה סיבים מפורקים. ועכשיו, עם כף... אני רוצה שתוציא קצת מהירקות שורש ותשפוך כאן, כי אנחנו רוצים שזה יהיה מטובל. זה הרוטב שלנו, כאן יושב כל הטעם. נהדר, נהדר, נהדר. קירוף.
יופי. אתה יכול להוציא, אני מוציא את הכפפות, ואני אקצוץ שם פטרוזיליה. אז מה אנחנו עושים בעצם? כן. תערובת של בשר מפורק, עם ירקות שורש, קצת הסבי טיבול שאנחנו אוהבים, אתם רוצים כוסברה, זה גם אפשרי. אני מוסיף את זה לכאן, קצת מהנוזל שזה לא יהיה יבש, אז ויר, אתה יכול להוסיף מהנוזל. וואי, עם השום, וואו. זה נראה. יופי. עכשיו תן לזה ערבוב. תירוף. שנראה איך זה נראה הכל ביחד. וואו. הירק הטרי עם הזה, בטח, אני את הפלפלים חותך, ואני לא קולף אותם, אני רוצה את הטעם המורשן של הפלפל, בצורה כזו. הפלפלים שצנינו על הגז, פלפל על הגז. פלפל על הגז. עוד רגע נעשה טורטיה על הגז. אוקיי, ממש חתוך, גס, יפה. אני אוסיף קצת שום לפלפלים. חומץ תפוחים, מעט מלח, פלפל, שמן זית, על העץ. דביר, אתה יכול למלא בצלחת אחת, הנה יש לך עוד צלחת? כן. למלא בצלחת את הבשר המפורק. אני שם את הפלפלים בעוד צלחת. צורה כזו. עכשיו טורטיה על האש? בטח. בום. מניחים טורטיה. בלי כלום. בלי כלום, ככה. ניתן לקבל צבע יפה, אבל שהיא לא תהיה קריספית. עדיין אנחנו רוצים אותה טיפה אלסטית. כן, כן. אנחנו רוצים לגלגל את הכריך שלנו. ברור. בוא, תשאיר את זה. הבנתי אותך. תשאיר את זה בינתיים, אני חושב שכדאי שנפנק את עצמנו באיזה יין טוב. אופה, חיכיתי שתגיד את זה. חיכיתי שתגיד, תשמע, יש לי פה... מקומי. 2017. נהדר, נהדר. וזה exclusive edition. משהו שבאתי במיוחד בשבילך. הוא מומחה לפתיחת בקבוקים. לא, זה בטורף. ראית איזה מהירות? תן לו לנשום. בכוסות, בכוסות. אתה יכול שככה ינוח לו כאן. שנשום בכוסות. אני אוהב את הזה. לא, בטח, מה זה? אני הייתי כמו זה גן. יש משהו שלא היית? לא, תכלס לא. היית הכל? כן. ואז הגעת למשחק, אמרת פה אני רוצה להיות. וואו, וואו, וואו. לא, סתפסתי במקרה. חזק. אבל אני עדיין רוצה, אני אלגום. כן, מה? זה מפתה. אני אומר מה ההבדל בין עכשיו לבין עוד כמה דקות. מה זאת אומרת, תפסת אותך במקרה? חיפשתי מה לעשות, חיפשתי משהו שאני ממש אהנה ממנו. ואז הגעתי במקרה למשחק, חבר שהמליץ לי. התחלתי ללמוד והתאהבתי. אבל זה לא מגיל 3 כמו אשתי, שאני הייתי שחקנית. מה, אז כאילו אי אפשר, כאילו אתה עובד עליה, היא עובדת עליך. גם לא מקבלים הלוואות מאף אחד, כאילו שום דבר. זאת אומרת, אתה בא, משחק לה אותה, והיא לא מרגישה. ואז אתה אומר לה, זה מהתסריט. אתה חושב שהיא לא מרגישה, והיא חושבת שאתה לא מרגיש. וזה מתקזז. הנה, התנפח. תראה, זה יופי. מה, מוכן? לא, לא, עוד טיפה, עוד טיפה. כן? עוד טיפה, אני רוצה שהוא יקבל עוד קצת עדים מבפנים. לא לפוצץ את זה, אני חושב מתנפח, זה יופי. מר דביר, איך תרצה את הטורטיה שלך? אולי? סרט פלפל אם אתה רוצה? בטח. אוקיי. בשר מפורק? כן. האם תרצה את זה כרול או כקונוס? אופה, קונוס, אתה ינזל פחות, לא? ינזל פחות, אבל עדיין מהשפיץ טיפה נוזל. תראה לנו גם רול וגם קונוס, זה יעשה לנו אפה. צפצב למעלה. אוכל רחוב או לא אוכל רחוב? תעלו. יאללה, בוא נעשה עוד אחד. בוא תעשה קונוס, בבקשה. איזה דבר זה. לא, אני עושה רול. רול? אתה עשית קונוס, לא? בכבוד. קצת חם, איך נגעת בזה? רגע, מה שחם לך כאילו אתה עושה ברווז? שני מוכן. חיים. חיים. וואו. הגיור של הפלפלים. מצאתי מנגו. וואו. זה הסבי טיבול. זה הבשר המפורק. וזה נכון בטורטיה. כי היא מורגשת, אבל היא לא דומיננטית. ערוץ האוכל. כן, בטניס אני טיפה. אסדו מכיר? בטח מכיר. יופי. פריז'ה מכיר? פריז'ה זה הגריל הענק הזה. הענק, בטח עושים אותו על זה. כן, ששמים את זה בשכבות. אין לנו פריז'ה כאן. אז איך נעשה? כן. בוא נעשה אסדו
של בית, ואתה תראה, נפקה לא נטבל את זה בצ'ימיצ'ורי הקלאסי, אלא נכין איזה רוטב קצת מעניין וקצת שונה. יאללה, אני איתך. אפשר גם לטעום את זה כאילו? בטח, איזה שאלה. איזה שאלה. אחרי זה אתה מצטרף לסך. אני טוב בזוגות, אתה יודע שאני טוב בזוגות. אצלנו ביוני בזוגות, הוא היה עושה הכל, ואני הייתי תמיד בצד כזה, אז כאילו... זה היה נדר. אז כמו עכשיו בערך. מי שרוצה לאכול, צריך לעבוד. יש לך את הגזר הלבן, את הגזר הסגול... מה אני אמור לעשות? ואת הגזר הכתום. מה עושים עם גזר? קולפים, מקלפים. בינתיים שאתה קולף, אני אסביר על המנה. הרעיון הוא מאוד פשוט. אסדו, הצלעות, זה מנוסר, כל אחד יכול לקבל ברוחב שהוא אוהב. אתם משרים אותו עם צ'ימיצ'ורי, נכון? אני משרה. יש לנו כאן בשר טרי, צלעות, כמו שצריך, כן? ואנחנו נשרה אותו במרינדה. קבלו את המרינדה. יש לנו יין אדום. הולך? הולך מאוד. הולך מאוד. וואי, וואי, וואי. שלא ישתקר לנו האסד, או רק כמה שמת. כל האלכוהול, אתה יודע, מתנדף, ובסוף אתה נשאר הטעם. יש לנו כאן סויה. זה פעם ראשונה בטוח שאני רואה סויה עם אסד. זה נהדר. חכה. מכירים רק את זה. חכה. טעות אני עושה פה שאני קולף גזר, אשתי עכשיו תבוא, תגידי, אל תגידי שאתה לא יודע לקלוף גזר לילדים וארוחות, אתה מבין איפה אני מסתבך עכשיו? גם מי שאוכל עושה כלים בסוף. ואנחנו יכולים להוסיף קצת ענפים של רוזמרין. את זה נשים ככה מתחת. ריבה זה לא רק הלחמנייה. אתה חושב בסופגניה, זה סיימן ריבה. ולא רק בסופגניה. איזה ריבה? ריבה תות. לא חייבים דבש או סילן. אפשר לקבל איזה ארומה אחרת נהדרת. אתם תראו איך הכל ישתלב לנו ככה. קפה אתה אוהב? כן. קפה זה טוב, ובספורטאים זה אמור שזה מעורר. כן? אז רגע, אתה לפני משחקים יושבים שותים קפה? כן, שוט אספרסו כזה תמיד... זה עוזר. זה עוזר, זה לא, כן. ומה דעתך על אספרסו באסדו שלנו? האם זה יעורר את הבשר? כן, לגמרי. יפה, אהבתי. מעניין. מעניין מאוד. אתה נותן לו קודם כל, אתה משקר אותו קצת, ואז אתה מהיר אותו, זה כאילו... הקפה עשוי מ-100% פולי ערביקה, קפה איטלקי איכותי. שאלה. זה נהדר. קפה פעם ראשונה. אספרסו, אתם לא יודעים איזה פלאים זה עושה. אני מקווה שלזה יש שימוש בהמשך. כן, בטח, בטח. אבל אתה לא נגיע לסוף התוכנית. עוד סף. אוי ואבוי. מעט מלח. גרגירים של פלפל. יופי, אנדי. כן. אנחנו מוסיפים ככה, בצלצלים, בצלי שאלות עם הקליפה. וואו. לימון פרסי אתם מכירים? אני מכירה. אתה מכיר לימון פרסי? לא. פעם ראשונה שאני שומע. זה לימון מיובש בשמש, כן? עד לדרגה שהוא נהיה שחור. כל הרעיון של הלימון פרסי שהוא נותן ארומה וניחוח. כמה שיני שום? אוהו. עלי דפנה. אפשר לעשות איזה אחד כזה עם מלא להרגיש שאני גם חלק מהמתכון? כן, אחד, בבקשה, רק בבקשה. עלה, עלה אני רוצה. בבקשה. עלה אחד. בבקשה. אשתו שימי לב. את כל השינוי עשית. אשתו שימי לב. זה כל השינוי עשית. מהדר. אנדי. סחוג אתה מכיר? סחוג, כן. יש סחוג קלאסי ירוק. יש סחוג קלאסי אדום. יש סחוג חריף עם שום. כזה חריף מאוד? הירוק? בבקשה. שאני אתחיל לערוץ לך פה עכשיו. בבקשה, אני פוחד מחריף. אל תפחד. חריף? וואו. טוב השום? מדהים. מדהים. תוסיף. תשים הרבה, זה טעים. וואו. אנחנו נוסיף את הגזרים. היפים ש... לשם. אפשר להכניס ל-12 שעות למקרר, שיספוג טעמים. אחרי זה, לתנור בחום של 180 מעלות, לתת לו טיפה צבע,
אחרי זה לחסות אותו, לתת לו שעתיים, שלוש, חום נמוך, שכל הבית יתחיל להשתגע מהריח, ו... וואי, וואי, קון, כאילו לערב חג, יכול להיות מעולה. כל המתכונים מחכים לכם באפליקציית המתכונים של ערוץ האוכל. ואם גם לכם יש מתכון נהדר של סבתא, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנה להכין מנת שף. בבית, עם מוצרי מותג שופרסל. מתנת סמגל מטבחים. חיפה, הרצליה פיתוח, ראשון לציון, סמגל מטבחים. אסלי עמוס, 100% בשר, ללא סויה, ללא חומרים משמרים. אסלי עמוס, שקוף שזה בשר. מתנת טקה, המציעה מגוון מוצרי חשמל לבית, ובהם תנור הידרוקלין, המנקה את עצמו. אנדי, בוא נראה, בוא נראה איך... הריח, קודם כל הריח זה... אתה לפני שרואים. וואו. סבבה. סכין שף מקצועית, חיתוך קל ונוח. איזה הפתעה. איזה יופי, איזה יופי. חבר'ה, תראו. חבר'ה, תראו. תענה. אנדי יקבל את הגזר, כמובן. אנדי, יאללה, נהדר. שב ליד נאווה. וואו. זהו, הגיע הזמן לאכול? כן, כן. אני מחכה לזה עכשיו, כאילו. כן. אנחנו הולכים להכין אסדו בוואקום. אין, אתה מלא הפתעות אתה. מה זה בוואקום? זה נקרא סוביד, זאת שיטה מדויקת. מה שחסר לנו בפנים זה קצת... כמו שקית בית ספר כזה, כן? כן, שמן זית. שמן בתוך הו...
על השומן, אני רוצה שהשומן ינזל ויהיה קריספי. תראה. אפה, הוא גם נצרב עכשיו בקלות כי הוא חם. מאוד. וואו, תסתכל. זה הצבע שאני רוצה בדיוק. לא ציפיתי לי יותר מזה. אתה יודע מה אתה רוצה. ציפיתי בדיוק לזה. מה זה? אני רוצה קצת נוזל למעלה, מצומצם. כל המשקעים של הבשר. הכל מתוכנן אצלך, הכל. גם את התפוז השארת בשביל זה. אתה יודע, כל המשקעים של הבשר, הרי הנחנו את הבשר. כל הנוזלים של הבשר נזלו לכאן ונדבקו למחול. עכשיו אנחנו רוצים להוציא את הנוזלים כי זה הטעמים בעצם. הוספנו קצת יין, נותנים כאן... טוב, אז למתכון הבא שלנו. אתה אוהב נקניקיות? ברור. טוב, אז לא מזמן גם היינו במינכן ואכלנו כל כך הרבה נקניקיות, ונקניקיות זאת אהבה. אנחנו רוצים ללמד אתכם מנה שאנחנו אישית מאוד אוהבים, קוראים לה שוקרות. זאת מנה של נקניקיות ביחד עם כרוב, וכדי להפוך אותה לארוחה של ממש ומזינה, אנחנו נוסיף לתוכה גם תפוחי אדמה וגזר חתוכים בקוביות, והולכת להיות כאן חגיגה אמיתית. בכל מקרה אנחנו הולכים לעשות את זה בסיר אחד, זה הולך להיות סופר קל וסופר פשוט. יא, בואו נתחיל. אוקיי. נקניקיות. אז יש לנו כאן נקניקיות אסדו מבקר שמתאימות גם לילדים בזכות הטיבול העדין שלהם. אין חומרים משמרים, אין בשר מעובד, נקניקיות מצוינות, ואתה תחתוך לנו אותם לחתיכות קטנות כדי שאנחנו נוכל לבשל אותם בתוך הסיר. בשמחה רבה, חיים שלי. יופי. ואני בינתיים מתחיל לטגן את הבצל, ואתה תכניס את הנקניקיות לתוך הסיר ברגע שתהיה מוכן. יס. אז אני מוסיף קצת שמן, ואני מתחיל עם הבצל. מהמם. טוב, מה, אז רגע, אני אכניס כבר? אתה יכול להכניס את זה לתוך הסיר ברגע שאתה מוכן. טוב, אני אכניס את הנגלה הראשונה, אני אכתוב עוד. טוב, בינתיים שאני מבשל לנו כאן את הבצל והנקניקיות, מה שאני מבקש ממך זה לחתוך לקוביות יפות את הגזר ותפוחי האדמה. טוב, אז כדי לזרז את העבודה, אני משתמש במעבד מזון. אפשר לעשות איתו באמת הכל, לקצוץ, לפרוס, ויש כאן אופציה לחיתוך של קוביות, אז אנחנו הולכים להשתמש באופציה הזאת, וזה הולך ממש להקל לנו על העניינים. אז בואו נראה שהכל סגור. מהמם. איזה חזק. לא איזה קליפ כזה. נכון? תקשיב, תראה. רגע שנייה, נוציא פה את כל ה... זה קוביות. גדול. תראה אוקיי. את הדבר המגניב הזה. אני טוב. מוציא את זה עכשיו החוצה, ואנחנו נחליף.
עכשיו אנחנו נכניס לתוך הסיר את הגזר ותפוחי האדמה שחתכת, אנחנו נתחיל לבשל אותם, ואז אנחנו נחזיר את זה ביחד לבישול אחרון. מהמם. עד יש לנו כאן את הגזר ותפוחי האדמה, בואו נוסיף כבר את הטיבול של זה. אין בעיה, אני אוסיף מלח פלפל אמרת? כן, אני בינתיים אוסיף כאן רצף עגבניות. כמה נקניקיות יש לנו? כפית. סבבה. ויש לנו גם כפית פפריקה. נוסיף פלפל שחור. ואני שם בערך כף חרדל. מהמם. וואי, חרדל ונקניקיות החובה. כיף, ברור. ונוסיף את הבסקו קלאסי אדום, שייתן חריפות למנה, שייתן לי איזה פיקנטיות. מוסיפים מים חמים עד שזה מכסה חלקית את הירקות. מספיק. טוב. ועכשיו אנחנו נכסה וניתן לזה כמה דקות עד שהירקות יתרקחו. יס. טוב, יופי. אז מהמם. אתה רואה שהנוזלים כבר די הצטמצמו והירקות נראים מאוד רכים. נכון. זה הזמן שאנחנו מחזירים את הנקניקיות ביחד עם הבצל. ושמים את הכרוב הכבוש. ושים גם את הכרוב הכבוש. וואו, איזה כיף. ועכשיו מה שנשאר לנו זה לתת ערבוב אחרון, לתת לנוזלים קצת להצטמצם. ואתה הרגשת בכלל שהכנו כאן מנה? לא, זהו, כי אנחנו די סיימנו. ממש, רבע שעה על השעון כאילו. הנה, הצטמצמו פה כל הנוזלים. וזה... אני... וואו, אני עכשיו רוצה לטרוף את זה. מהר ובא לי לטעום. ואנחנו מוכנים להגשה. יאללה, אני אעזור לך להרים את זה, תשים את זה ככה בערימה יפה פה. היא מלא שוקרות בסיר אחד. באמת, כאילו, 20-25 דקות עד שיש לכם את כל הדבר היפה הזה, וזה להתנפל. זה לבוא עם מזלג ולחסל את זה. ממש לחסל, יאללה, תביא מזלג. שלום חברים, היום נכין גדירה ים תיכונית, ממש ארוחה בסיר אחד, נתחים של הסנדו, פלפלים חריפים, עגבניות, טוויסט מתקתק, בואו נתחיל. אני יוצק שמן זית לסיר, 4-5 כפות, לא לדאוג, זה נורא נורא טעים יחד עם העגבניות והבצל. אני שם את הבשר, תראו כמה שהבשר יפה. נותן לו צריבה טובה מכל הכיוונים, זה בשר מעט שומני, והצריבה פה תיתן טעם מצוין למנה. נוסיף מלח ופלפל בנדיבות. תראו איזה צריבה יפה אני מקבל כאן. אז הבשר נצרב לנו יפה בשמן זית, ועכשיו לכל הירקות. אני מאוד אוהב מאבד מזון, זה מהיר, הכל יוצא אחיד. בצל, שום, עגבניות. אנחנו נקבל מין ממרח נורא נורא טעים, בצל, שום, עגבניות, הכל נלך לסיר. אני מוסיף את רסק העגבניות לבשר, אני נותן גם צריבה טובה לרסק, תסתכלו איך שהוא ממש מתאגן בשומה של הבשר. מוסיף את העגבניות, הבצל והשום, רוטף של זיפים, כמון, חשוב להשתמש בכמון טרי, ארומטי, משוגע לתבין את זה. פפריקה מתוקה, גם לטעם, אבל בעיקר לצבע. מעל הכל, מים, נניח 3 כוסות מים עד שהבשר ממש מפוסה לחלוטין, מכסים, מניחים לאהבה, ובואו נפגש עוד 4 שעות. אתם לא מבינים, הריח פה הוא מטורף. תראו את הרוטב הפניות, הבשר, הכל נופל מהעצם. לא צריך סכין, רק מזלג, לחם, מבחינתי למנה הזאת התוספת האולטימטיבית. יאללה. אני מוכן. מוכנים? גדירה ים תיכונית, בצל, עגבניות, תבלינים מטורפים, כמה דקות עבודה. אתם תלכו להכין, אני חוזר לאכול, ביי. ערוץ האוכל,